בעצם אנחנו רואים עבודות של גם של מרצים מההיסטוריה של אורנים. למשל יש פה עבודה של דור פייגין שהיה ראש המכון לאומנות בין 1953 ל-1956, ממש בימים הראשונים של של אורנים והמכון לאומנות. יש מאחורה עבודה גדולה שאי אפשר להתעלם ממנה על הדשא, עבודה גדולת אבן שמנוף ענק היינו צריכים בשביל להסיע אותה לפה, של דליה מאירי, שהיא גם כן שנים לימדה במכון לאומנות. תהיה פה עבודה של עמי לוי, עבודה מזכוכית, טכניקות מאוד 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 מגוונות מצד אחד, וגם מגוון מאוד גדול של שנים, החל משנות ה-50 ועד דברים שקורים ממש ממש עכשיו. הגן הזה, אנחנו מקום לחינוך. הגן הזה הוא גם משאב חינוכי עבור הסטודנטים שלנו ועבור כל מי שרק מגיע הנה. סטודנטים חוקרים על האומנים האלה, הם כותבים עליהם, ואנחנו מתכוונים ממש שזה יהיה משהו שהוא מקום ללמידה ולחיבור למה שהיינו ומה שנהיה. And how are you enjoying your day so far? Hot but beautiful. לציפורים יש חשיבות גדולה מהרבה סיבות, ונגיד לכן למה אנחנו עומדים להקים פה פינה כזאת. אז קודם כל, ציפורים זה נחמד בעין, כן? אנשים אוהבים אסתטיקה, מחפשים תחביבים, ואקו-טוריזם, כי באים אנשים למשל מכל העולם לאחולה או אילת, אז יהיו פה מתקני אכלה, תיבות כינון, מתקן רחצה מתוך מטרה לנשוך, להוות עניין, לגרות סטודנטים ומבקרים. לצפות בציפורים. מר גולן, בבקשה. איך בינתיים עד כה החוויות שלך היום? כן, לא, יום מאוד מוצלח. אני חושב שאנחנו מעלים את אורנים על המפה, מה שהיא תמיד הייתה עליה. תראו איזה יופי, איזה יופי, הכנס השנתי למחקר ויצירה וחינוך פה באורנים. אנחנו עושים סימפוזיון שהוא חחקניקי, ומה שקורה בסימפוזיון הזה זה שסטודנטים בוגרים מציגים את עבודות הסמינריון שלהם, עבודות המחקר שלהם, כן, ובעצם את המגוון הדיסציפלינרי שלנו. רוצה לספר לנו ככה בקטנה על מה היה הסמינריון? כמובן, בעצם חקרתי היבטים מגדריים בחברות נעורים ואיך לנו בתור מחנכים יש השפעה על זה. צריכים להתחלק לתפקידים מסוימים, צריכים להתייחס אחד לשני. מה עסק המחקר, ככה בשתי מילים? מחקר נרטיבי, זה מחקר על סיפור חיים. משהו משפחתי, תרבותי, כן, לנשים שעלו מתוניס, מצפון אפריקה. זהו, זה היה די נחמד להציג. האמת שהזמינו אותי לדבר על העבודה הסמינריונית שעשיתי לפני שנה, שהתעסקה עם ליווי מיטבי של נערים בשנה האחרונה שלהם. הממצאים העיקריים שהיו במחקר זה החיזוק עם הקשר המשפחתי, איך אנחנו מחזירים את הנער הביתה בסוף. יום משמח. הרשות למחקר עושה פה כל השנה הרבה מאוד לקידום של מרצים, ואת מעודדת אותנו לכתוב ולפרסם. יש לנו כוחות פה של אנשים שמעודדים, תומכים ועושים את הכל כדי שמרצים יוכלו להתקדם. I'm presenting about an amazing project that we started and that continues and grows. It's about Jews and Arabs working together, going together to countries abroad and bringing things from there back to here and bringing things from here to there, and it's working. פרחי ההוראה שאנחנו המקסימים והאיכותיים להפליא שאנחנו פוגשים פה באורנים הם בעצם המורים של העתיד בשטח, שבעצם לרוב מאיישים משרות במחוז חיפה. מה הכי מרגש אתכן בכנס היום? לפגוש את כולם פנים אל פנים. כמו שנאמר, אחרי התקופה של הקורונה זה רק הדגיש את הצורך הזה בחיוך, במגע אנושי. זה לא משתווה לזום בשום אופן. הנה, סליחה. אני מחכה להיכנס וככה לקפוץ בין פאנלים שונים וקבוצות דיון שונות ולשמוע כל מיני זוויות של דברים שאני בדרך כלל לא יוצא לי להתעסק איתם, כי החיים שלי די משעממים ופה זה העשייה האמיתית של אורנים. אני אגיד שעל ארבעה דברים יעמוד העולם שלכם: על בניית זהות,
מקום בטוח לאלה שיוצאים מפה, פרואקטיביות ומקום בטוח. האווירה של אורנים והרוח של אורנים תנשוב הרבה בחוץ ותשפיע על החברה הישראלית. אז זה בעזרת האנשים שפה, מרצים, תלמידים, שיצאו החוצה ויעבירו את מה שאנחנו עושים פה החוצה. ממה את הכי מתרגשת היום? אני מתרגשת מהמפגש בין האנשים, מפגש חברתי, כי זה חגיגה חברתית קודם כל. זו פגישה שלנו, של כולנו. זה לא רק התוכן, אלא גם אמוציות ורגשות שמעורבים במפגש הזה. מפגש מאוד מקרב, מאוד מחבר. אנחנו מאוד מאוד רוצים לקדם רעיונות מחקריים חדשניים באורנים, כמו מפגשים שהם בלתי שגרתיים, שקשורים לטיפוח הרעיונות אקדמיים, וכמו אקדמוס, שהופך להיות יחידת גאווה שלנו, נבחרת אקדמית של אורנים. אני הכי אוהבת טבע. אני טבע ירק מול העיניים. אני אוהבת לראות את המדשאות. אני אוהבת לשבת על המדשאות. אוהבת לעשות סיור, 10 דקות סיור. זה מה שאני אוהבת באורנים הכי. עסקתי בגיוס כספים. אוקיי. ואחת הפעמים קבור פה באורנים, קבור פה יהושע מרגולין, שהוא מאבות החינוך של הביולוגיה בישראל. יום אחד אני מקבל מייל מאיזה בית אבות בשיקגו, וחתומה עליו איזה גברת שבחיים שלי לא שמעתי עליה. עניתי לה, היא שאלה במייל האם אנחנו מכירים את יהושע מרגולין כי היא מחפשת אותו. כתבתי לה, כן, הוא גם קבור באורנים. ואז היא אומרת לי, אני אחיינית שלו. בחורה בשנות, גברת, נשואה בשנות ה-80 לחייה, שכבר בבית אבות. הקבר פה, ואתם יודעים את ההיסטוריה שלו, אומר לה, כן, אולי תבואו לבקר. הפקנו לה אלבום יוצא מהכלל, מרגש מאוד, כולל הפספורט, מצאנו את הפספורטים שלו, שהוא בא לארץ, ונסענו לבקר אותה. טסתי לשיקגו עם עוד שני אנשים, וחיכו לי היא ובעלה והבן שלהם, ונתנו לה את האלבום והיא בכתה, נערה בשנות ה-80 לחייה, היא לא ראתה את הדוד. מעל שהם נתקו, אני יודע מה, לפני 80 שנה, והיא פרצה בבכי, וזה היה מרגש אך קשה. וואו, וואו. נפרדנו בחיבוקים, ועד יום אחד אני מקבל הודעה, $125,000 תרומה לנושאים שחשובים לכם במכללה. וואו. זה קוריוז אחד מתוך 200 סיפורים. אני מקדמת את הנושא של סטים באורנים. תיכון הנדסי הוא תהליך שבו תלמיד מזהה בעיה מחיי היום-יום. תמיד יש לה הקשרים למדע וטכנולוגיה והתהליכים של הנדסה. אנחנו מזהים קושי, מגדירים אותו, מנסים לפתור אותו, לשפר אותו. קל הקצה שלנו, התלמידים, יהיה להם את הכלים להסתדר במאה ה-21 המיוחדת כל כך. אנחנו במהלך כל השנה משתדלים מאוד לעבוד עם המרצים כדי שההוראה שהסטודנטים זוכים לה תהיה כמה שיותר איכותית, מגוונת, מעניינת, כי המטרה שלנו שבסוף אתם כסטודנטים תקבלו את המקסימום ותוכלו לקחת את המקסימום הזה איתכם. אני מוכרחה להודות שקודם כל מה שמרגש אותי זה המפגש בין האנשים, ממש מכל הקשת, והחיבור הזה בעיניי הוא הדבר הכי חשוב, כי בסופו של דבר כשאנחנו כולנו עושים ביחד, אז אנחנו הרבה יותר מסך החלקים. איזשהו מסר ככה על האומה? באו לאורנים, אחלה מקום. התלמידים שלי באמת הטיסו פעמיים, ניסו לתחנת החלל הבינלאומית במסגרת Space Lab, והם הבינו שהניסוי שהם שלחו, בעצם התוצאות שלו מאוד מעניינות, הוא עוסק בסיכוי לפתח מחלות נוסח אלצהיימר בתנאים של מיקרו כבידה, וכנראה שהסיכוי גבוה מדי, והם חושבים שהניסוי לא מובהק. אז לא עוברים למאדים? כנראה, במאדים יש כבידה. אמנם נמוכה יותר, אבל יש. אני ניהלתי עכשיו סימפוזיון על התואר השני, על ההתפתחות שלו, לכבוד 70 לאורנים. אז הרגשה מאוד מאוד טובה. היו לנו גם בוגרים שלנו שמובילים שינויים מדהימים בשדה החינוך,
גם ראשי תוכניות וראשות תוכניות, וגם אנשים שחקרו את התואר השני, אז אנחנו, אז הרגשה היא מצוינת. וזה באמת יום חג, כאילו, לבוא ולראות לא רק בכובע של מרצה, אלא גם בכובע של צופה מהצד, מה קורה, מה עם הסטודנטים המציגים, המרצים, באיזה כובעים הם, נחמד, בגוון. מה תפס אותך באורנים שחזרת, שנשארת, ש... אם את סטודנטית בחוג לחחק, ואת סטודנטית, בוא נגיד הפרוטוטייפ של חחק, שאת מעורבת, ואת מתערבבת במכללה ומכירה כבר את כולם, אז לחזור לעבוד פה זה בסך הכל מרגיש כאילו את חוזרת הביתה. אני באתי בשביל הסטודנטים שמציגים את הסמינריונים, אני מאוד מאוד אוהבת לחזק אותם ולעורר בהם את הרצון לעסוק במחקר, ורוב הזמן אנחנו מרצים, אנחנו מורים, השיח שלנו הוא שיח של מורות, אבל אנחנו בעצם חוקרות, ואנחנו עוסקות במחקר. אז זה הזדמנות רגע לבוא בכובע אחר שלא כל כך קורה לנו פה ביום יום. היה מאתגר ומעניין. מאתגר באיזה היבט? באיזה היבט. קודם כל יש הסכמות פה ושם, וזה בריא, יש דיון, דיון פורה לפעמים אפילו כואב. אבל לומדים הרבה דברים חדשים, זה תמיד מאתגר. ואיך היה לך היום? מאוד מעניין, ממש מעניין. שמענו על מחקרים חדשים שנעשו פה, מחקרים בין יהודים לערבים, שזה מאוד מעניין. תפיסות במיוחד לאור הפיגועים האחרונים והמצב. כיצד הם הכירו, מה הם כאילו למדו על האוכלוסייה הנגדית. ולא טענו עליהם זכויות יוצרים, זה היה תהליך כלל. אנחנו בעצם מתייחסים ליכולת להגיע לכלל התלמידים, ובעיקר לאלה שעובדים בתורה. וכשאנחנו מדברים